שואל שאלה. אצלך לפחות יש כזאת חיה. נכון, יש כזאת חיה. אבל משהו בתוכי יודע שאין, ובכל זאת זה מטריד אותי. כי כנראה שאצלי זה כן קיים. כי אתה נמצא בנפרדות של הטוב והרע. אתה אומר זה טוב וזה רע, ואז אתה עדיין, הטוב שלך תלוי בדברים. כשאמרת שאתה לפעמים מבין שתמיד יהיה טוב, לאיזה טוב התכוונת? אתה אמרת, לפעמים אתה חווה שתמיד יהיה טוב. שמה שלא יהיה, יהיה רק טוב, נכון? אבל איזה טוב אתה מתכוון שיהיה? מה שאני קוראים איזה טוב. נכון? זה לא מספיק טוב. לא רק, לא. גם כמובן שאני, בכל מצב יש, נניח, פטרו אותי במרכאות מהעבודה. זה סתם דוגמה. אז זה לא רע. כאילו, זה, תסתכל. אין לי עכשיו עבודה, יש לי כאילו, אלה... מה זה? מה זה הדבר הזה? בלי כאילו להגיד, להצמיד לזה תווית רע. עבדו עליי בשוק ופסדתי 100 שקל. כאילו כל מיני דברים ש... אוקיי, ולמה זה לא רע? זה רע. אתה מוכחה שזה רע, כי אחרת היית נותן לאנשים לגנוב אותך. ברור שזה רע. אם מישהו גונב אותך, זה דבר מאוד רע. אבל לפני רגע אמרת שאין כזה דבר רע. זו שאלה מאוד רצינית. מה את חושבת? שיש דבר כזה רע או לא? יש... אני הולכת על הכי קיצוני, נגיד אסטרונאוט. יכול להגיד זה לא רע? ברור שזה רע. שיעור, זה טוב. אם זה לא היה רע, אם להידרס בתאונת דרכים זה לא היה רע, אז למה אתה נזהר שרכב עובר את הכביש? שאתה עובר, תגיד למה אתה נזהר. איך אני יכולה לבטוח בזה שתמיד יהיה טוב? לא בטוח. זה רע, זה מה שאני מסביר. שאתה לא יכולה לבטוח שתמיד יהיה טוב. נכון, נכון, אמרתי שכן, אבל התכוונתי למשהו אחר. לכן אני מחדד את זה, כדי שתביני לאיזה טוב אני מתכוון, לכן אני מסביר לך שיש רע. קודם כל תביני שיש רע. אני סתם לוקחת את הדוגמה הכי קיצונית, לא עלינו, ההורים של גלעד שליט. אני אחד להם, כן, זה טוב. מה את חושבת? אין לי מילים במצבים כאלה, לא יודעת מה, אין לי מחשבות אפילו. אני מבטיח לך. 60 שנה מהיום, גלעד שליט בטוח מת. לא משנה פה או שם. בסדר, אבל כולם עוברים. הוא וההורים שלו. 70 שנה מהיום, כולנו מתים. אבל כולם עוברים זוועות בדרך, בסדר. בסדר, אבל מה, אם אתה יודע שבכל מקרה בסוף הוא צריך למות, אז מה אתה לחוץ כל כך? את האמת. אבל הפואנטה זה לא מי הם נחיה לנצחון. לא, אבל למה לחוץ? נגיד לדוגמה גלעד שליט, נגיד. כי אולי חושבים למה נתנו לו להתגייס, למה הוא הלך לזה? בסדר, למה? אולי אם, אז לא היה קורה. אז לא היה קורה מה? אז הוא היה בבית, ואז מה? אז זה אוכל טובים, אבל הרגיל. בסדר, אבל בסוף הוא היה מת בצורה אחרת. טבעו של עולם שהכל מת. נכון, אז מה הלחץ? המת זה לא הדבר הרע. אני לא אמרתי שזה רע. הדרך זה, הדרך היא... הבחירה שלנו היא בדרך הרי, וזה למה אנחנו לחוצים בפרשות דרכים? כדי לא לעשות טעויות בדרך, עד שנמות, בסוף נמות, אבל בדרך אבל אנחנו רוצים טיפשות. לא לסבול. אבל יש בזה טיפשות. לא, בסדר, תסתכלי. אחד הלחצים הכי גדולים, נגיד לדוגמה בשלטי חוצות, נגיד גלעד עדיין חי. זאת אומרת, לא יצויר שהוא מת, היו רגועים. עכשיו, מצד האמת בשלט היה צריך להיות כתוב גלעד סובל, לא גלעד עדיין חי, עד רבה, כי אם הוא ימות, אז פתרנו בכלל את הבעיה, כי בכל מקרה בסוף הוא ימות. כאילו, הלחץ, ממה הם לחוצים כל כך שהוא לא ימות? לא, הם לחוצים מזה שהוא ימות, אחרי למה אומרים, הוא עדיין חי, רק שלא ימות, רק שלא ימות. אם תציל אותו, הוא לא ימות, הוא גם ימות. זה בסופו של גרוע, אבל תכלס הוא סובל. לא, אני מדבר על הקונספט הכללי. אז אם הם הולכים אחורה, אז אומרים, למה גידלנו אותו להתגייס? למה החלטנו ככה? למה זה? אז היינו בפרשת דרכים, יכולנו להחליט משהו? שם שנענו את כל החיים ועשינו טעות, יכול להיות שככה אתם חושבים, לדוגמה. אני אגלה לך עוד סוד, אני מבטיח לך שאותם אנשים שסובלים מזה שגלעד שליט בשבי, היו סובלים גם אם הוא לא בשבי, ממשהו אחר. אני מדברת עליו ועל משפחתו. כן, עליו ומשפחתו, על משפחתו. אין ספק שהם סובלים. אני מבטיח לך יותר מזה שגם אם הוא היה פה במדינת ישראל, הוא גם היה סובל, בדיוק כמו בחמאס, אותו דבר. אז מה הפואנטה? קודם כל, לפני הפואנטה, קודם כל, האם מה שאמרתי נכון או לא נכון? לפני שאנחנו רצים להסיק מסקנות, כמובן נבדוק טוב אותה, נכון או לא נכון? מה, שכולם סובלים תמיד בכל מצב? בכל מקרה אתה סובל. אני אגלה לך עוד יותר מזה. גלעד שליט נהנה מהחיים הרבה יותר מרוב האנשים שנמצאים בארץ. נו, באמת. אני אסביר לך למה, חכי. את יודעת מה יש לו שאין לכולם? הוא, יש לו תקווה, יש לו איזה חלום, הוא מפנטז על איזה עתיד טוב.